שלום לכולם, אנחנו ב-15 לינואר 26 ואני הצבתי לעצמי בתחילת החודש אתגר לעשות פילאטיס כל יום 10 דקות, כל יום. מכשירים, מזרן, אביזרים, כל יום משהו אחר, 10 דקות פילאטיס. ועכשיו אני כאן כדי לשתף בתחושות עד אמצע הדרך. הגוף מרגיש קליל יותר, הטווחי תנועה נפתחו, הגוף מרגיש חזק יותר. אני גם רוקדת פלמנקו ומופיעה. אחרי חזרות, הגוף מתאושש מהר יותר. אין לי כאבים שהיו לי בעבר בכפות רגליים, בגב, מפרקי ירך, ברכיים, you name it. אז פילאטיס כל יום, 10 דקות, זה עובד, זה עוזר. אני אעדכן אתכם כמובן בסוף החודש מה הייתה התחושה אחרי כל האתגר הזה. אחרי כל החודש, אני רק באמצע הדרך, כבר הגוף מרגיש קליל יותר, הוא גם נראה טיפה שונה, אז אנחנו נמשיך להתראות כאן כל יום בסטורי ובפוסטים. נתראה.